שלום לכם, אולפן ישראל היום. הטבח הנורא שאירע אתמול בבית הכנסת בשכונת הר נוף הוא רק אחד בשרשרת אירועי טרור רצחניים שפקדו אזרחים ישראלים ויהודים בחודש האחרון. נמצא איתנו באולפן סגן השר אופיר אקוניס. שלום רב. שלום לך. אנחנו רואים שיש כאן איזושהי אסקלציה, עליית מדרגה, כבר אי אפשר להתייחס לזה כאירועים בודדים. איך ממשלת ישראל מתכננת להגיב? קודם כל אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחות הנרצחים, איחולי החלמה מהירה וטובה לכל הפצועים. תראי, אנחנו נמצאים בשיאו של גל טרור שהחל עם הקמתה של ממשלת הטרור הפלסטינית. אמרתי את זה, נדמה לי שאפילו באולפן הזה, בתחילת הקיץ, ולדאבון ליבי חלק מחבריי, כולל שרים ושרות בממשלה, ביטלו את הדברים בבוז ובלעג. הם חשבו שממשלת הטרור שהקים אבו מאזן בתחילת יוני תביא לשלום ולפיוס, אפילו כן. חלקם קראו לה ממשלת הפיוס. ברור שגרף, כפי שאת הצגת, הגרף של פיגועי הטרור הוא כזה. כן. זהו הגרף, עלייה. אז איך באמת הממשלה מתכוונת להגיב? אנחנו רואים שהפיגועים האלה כבר קורים בבתי הכנסת, בתחנות האוטובוס. אנחנו לציבור הישראלי באיזשהו מקום נמאס להתחבא מאחורי בטונדות. נכון. אני חושב שאנחנו צריכים להעביר את המאבק למגרש של הצד השני. כלומר, אם אנחנו רואים היום, ראינו הרס של משפחה, של בית, של משפחה של אחד המחבלים, זה צריך להיות על כולם. המחבלים שאתמול ראינו את האח של אחד המחבלים אומר, אנחנו מתכוונים להמשיך בזה, ובכן הם מתכוונים להמשיך בזה, ביתו יארס, אז זה לא רק. הצד המשלים לדבר הזה הוא הגליה, גירוש של המשפחה כולה, כל משפחתה, וזה בעצם שתי משפחות במקרה הזה, שהיא משפחה אחת גדולה, לגרש אותם לשטחי הרשות הפלסטינית. זה צעד קונקרטי שעכשיו מתכנן לקרות? זוהי הצעתי, קראתי לכך אתמול בבוקר, זמן קצר אחרי הפיגוע הנוראי. לרגע זה ההחלטה היא על הרס בתים. אני קורא, אני בעצם אומר, לשר לביטחון הפנים, תתעורר, תתחיל לנקוט בצעדים שיהיו אפקטיביים. האם הצעד הזה אפקטיבי? התשובה היא כן, חד משמעית. אנחנו יודעים מניסיון העבר. כן, ומנגד אנחנו ראינו את ההפגנה של כ-300 פעילי הימין אתמול בירושלים. איך באמת גורמים לזה לא להפוך להיות כדור שלג שמתגלגל? תראי, כדור השלג הזה מתגלגל 100 שנים. כדור, אנחנו מכירים, הרי הפיגוע הברברי שהיה אתמול הוא פיגוע ברברי דומה באופיו לפיגועים, לרציחות ולטרור פלסטיני ערבי שהחל בשנות ה-20 של המאה הקודמת. אנחנו נאבקים בזה, אנחנו גם מנצחים. תראי מה קורה פה, בכל זאת הקמנו מדינה לתפארת ואנחנו מנצחים ועודפים אותם. מה עושים מהקריאות לנקמה? אנחנו, הממשלה, קודם כל אפשר להבין את הזעם הציבורי, צריך להגיד את האמת. זעם ציבורי שלאחרונה, בשימי לב שהוא בא לידי ביטוי יותר ברשתות החברתיות, יותר בדפי הפייסבוק ופחות ברחובות. את בעצמך אמרת שהיו 300 איש, אנחנו מכירים כבר ימים שהיו אלפים ועשרות אלפים. זעם ציבורי הוא מובן. נקמה אישית על ידי קבוצה כלשהי, היא פסולה, אנחנו מדינת חוק. אנחנו, הממשלה, השר לביטחון הפנים, שאמון על הביטחון האישי של אזרחינו, אנחנו צריכים להוביל את הדבר הזה, ובראש ובראשונה הוא שר אהרונוביץ', אבל אסור, אסור שישראלים ייקחו את החוק לידיהם. הדבר הזה גם לא יועיל, הוא לא יביא לכלום. כן, ובכל זאת אנחנו רואים שכל פעם אחרי שקורה מקרה כזה, ראש הממשלה מכנס ישיבה, לא יוצאת איזושהי הצהרה גדולה מדי לגבי הפעולות שהממשלה הולכת לנקוט כדי להילחם במפגעים. אני חושב שההצהרות לחוד ומעשים לחוד. לדעתי, מה שנדרש כרגע זה פשוט מעשים. כשהמעשים הקונקרטיים הראשונים הם שלושה דברים. הריסת הבתים, הגליה של המשפחות, ובמקרה שאנחנו, זה לא יאומן, לאח הזה המנוול של הרוצח המתועב, משלמים ביטוח לאומי ומשלמים קצבאות, משום שהם תושבי ירושלים, אינם אזרחים, אך תושבים. שלילה של, קודם כל של התושבות, הדבר הזה אפשרי על ידי שר הפנים, אני מאמין, אני עומד לפגוש אותו היום ולדבר איתו בעניין, וכמובן שלילת הקצבאות. אלה שלושת הצעדים המיידיים. מעבר לכך, כמובן, אנחנו צריכים להגביר, וזה כבר נעשה, נוכחות משטרתית בירושלים ובמקומות אחרים, וזה לא נרחיב כאן. הייתי אומר, ההעמקה של המודיעין הישראלי שלוקה בחסר, כפי שראינו אתמול בבוקר, כפי שראינו בחודש האחרון, בעיקר צריך לומר את הדברים, יש בו חוסר, הוא נובע מהסכמים מדיניים בשנים הקודמות, אוסלו בעיקרו, זהו הסכם שבזמנו
איבדנו הרבה מאוד מודיעין וצריך להחזיר אותו. האם מתכוונים לבצע איזשהם פעולות מצד, בצד, בצד הרשות? כי אנחנו רואים שהלוך וחזור יש שם עדיין פעולות הסתה, עדיין העברת כספים למשפחות שנוקטות חלק בפעולות טרור? תראי, אני חושב שההתנהגות, הובלת ההסתה על ידי אבו מאזן, זה הוא מוביל אותה. אם יש אתר רשמי של הרשות הפלסטינית, שבו יש איורים שרואים מכונית דורסת, דוהרת לתוך רחוב ואנשים נזרקים באוויר, זהו קריאה להסתה. אמירותיו על היהודים המתמאים את הר הבית, אגב, זה שימוש בתעמולה אנטישמית, אנטי-יהודית, מן המעלה הראשונה, והוא הרי מבין בזה כמכחיש שואה, הוא מבין במה שקרה בגרמניה בשנות ה-30, הוא כמובן הופך את התמונה. ההסתה הזאת מאורגנת וממומנת על ידי הרשות הפלסטינית ועל ידי אבו מאזן. אנחנו מקיימים, אני עושה את זה, אני יוצא למסע הסברה בארצות הברית בקרוב, כדי לעמוד על האמת, לחשוף את פניו של האיש הזה שעומד בראש בעצם רשות טרוריסטית. וזהו אבו מאזן. אנחנו חייבים להיאבק על האמת קודם כל, להסביר את עמדותינו ברחבי העולם, ואנחנו עושים זאת כאן ובמקומות אחרים. ואני מקווה ש... אגב, אני חייב להגיד לך משהו. זה מתחיל לחלחל, לאט, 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 ראינו אתמול את השגיאה של הפרלמנט הספרדי, מעשה שגוי, לא במקום, אפילו לא ביום, ופחות צריכים לחשוב על דחייה של הדיון הזה, אבל... כן. סגן השר אופיר אקוניס, תודה רבה לך. תודה, ויום טוב. ותודה לכם שצפיתם באתר ישראל היום. נמשיך לעדכן בכל העת.